היי חברים, אני דאפי מויגן בר, רו פוד אורגני, והיום אנחנו הולכים להכין רו ספגטי ברוטב אלפרדו, ימי! אז במקום פסטה מקמח, אנחנו הולכים להשתמש בקישואים חיים. זוהי בעצם הארוחה המועדפת עליי, כי היא גם טעימה בטירוף וגם לוקח רק 5 דקות להכין אותה. כל כך פשוט וכל כך טעים. אוקיי, אז צעד ראשון אנחנו נעשה ספגטי מהקישואים שלנו. כאן אני משתמשת במכשיר מיוחד שעושה ספירלה מקישואים. אם אין לכם מכשיר כזה, אתם יכולים להשתמש בקולפן פשוט, ואז אתם תוכלו לקרוא למנה שלכם פטוצ'יני אלפרדו. המכשיר הזה עולה בערך 200 שקל, ואפשר להשיג אותו כאן בארץ. אם אתם רוצים, תפנו אליי במייל vegan-bar-strudel.com, ואני אעזור לכם להשיג אחד כזה. אוקיי, אז הפסטה שלנו מוכנה. זה לא היה הכי קל בעולם. ועכשיו אנחנו נעבור להכנת הרוטב. אנחנו נכניס לתוך הויטמיקס או בלנדר חזק אחר בערך כוס קשו, מיץ מחצי לימון, מלח ים או מלח איכותי אחר, מלח, פלפל שחור, תה שיני שום, מעט שמרי בירה. נשים את מה שנשארנו מהקישואים ונפעיל את המכשיר. זהו. או וואו, זה מריח כל כך טוב. עכשיו אני רק אשפוך את הכל על הפסטה שלנו. אני אפזר קצת פטריות מסביב. קצת בזיליקום ככה. אז אני אגרד כרובית, ואתם תחשבו שזה פרמיז'ן, אבל תכלס זה הרבה יותר טוב מפרמיז'ן. זהו, הארוחה שלי מוכנה. עכשיו אני הולכת לטעום את זה. זה כל כך טעים. וקרמי, אתם חייבים לנסות את זה. אהבתם את המתכון הזה? רוצים לראות עוד מתכונים מדליקים כאלה? תכניסו את השם ואת המייל שלכם כאן למטה, ואתם תהיו הראשונים לצפות במתכון הבא שלי. ביי!